טוב, נענה על השאלה הזאת, כי אני מקבל אותה כבר די הרבה, ואמרתי, אוקיי, בואו נקדיש לזה את הזמן של זה בהרצאה, האם להוסיף את התמונה לקורות חיים, כי חבר'ה פעמים אומרים לי, שמה, זה כמו פרופיל לינקדין, בואו נוסיף תמונה, זה כמו פרופיל לינקדין, אני צריך שיזכרו אותי, אני צריך שידעו מי אני, שיראו איך אני נראה, ש... אז פה אתם יכולים לקרוא בעצמכם, אני ממליץ, לחפש, לראות מה עדכני ולהתרשם, לקרוא ממש, להשקיע בזה. יש חבר'ה שממש בוער להם לשים תמונה בקורות חיים, ממש בוער להם. אני לא ממליץ, יש פה הרבה אנשים שלא ממליצים, זה לא חדש. הנה חמש דרכים להרוס את קורות החיים שלכם, כן או לא. הנה אלמנט מיותר מכמה סיבות, כדאי לצרף תמונה, ויינט. יש פה מאתרים הכי מובילים, אני לא ממליץ להוסיף תמונה לקורות חיים. קורות חיים זה לא פרופיל לינקדין, תבינו. אנשים אומרים לי, אני צריך שידעו לקשר בין הבן אדם. כל מיני סיבות, לא אגיד נרקיסיסטיות, מה שכן, כל מיני סיבות כן לדחוף את התמונה לקורות חיים. אני לא ממליץ. בסדר? גם ככה עושים עלינו את החיפוש בלינקדאין, גם ככה עושים עלינו את החיפוש בפייסבוק, באינסטגרם, זה קורה. אני רואה את זה בחברות הכי גדולות, במיוחד בשלבים המתקדמים, ואני רואה את זה גם בסטארט-אפים, מן הסתם. זה קורה. ירצו לדעת איך אתם נראים, ידעו לדעת את זה. אם אתם נמצאים ברשת, ידעו איך לעשות את זה. זה לגבי איך להוסיף תמונה לקורות חיים. לא ליפול בזה, בבקשה, לא ליפול בזה. אני מקשר כל הזמן בין סטודנטים למגייסות מגייסים. בבקשה, בבקשה, לא ליפול בזה. בסדר, מוזמנים לרשום בעצמכם, האם להוסיף תמונה לקורות חיים ולראות. זה לא תוצאה שהיא מופיעה רק אצלי. זה ההמלצה הגורפת.